יש כאלה שאוהבים אבנים והיסטוריה. רינה, יאיר ואשר פגשו אדם מיוחד במינו, אומן הנושא את השם ישו. משפט מצהיר על בית הכנסת הזה. החוויה האולטימטיבית. מקום נידח, יד חופשית, וכמעט שק פתוח של המועצה האזורית גולן. זה תחושה בגדול היא היום לקח כסף, לך לשחק. שם על חוף הים יש דקל שפל צמרת, סטור שיער הדקל כתינוק שובר, שגלש למטה ובמי כנרת. עם ישו יצרתי קשר כדי לקבל מידע על שימור תבליט הקיר גויי הים, שעליה אנו עושים כתבה. אי אפשר לקבוע, ישו תמיד עסוק. כששאלתי לבסוף במה, הוא ענה לי שהוא מנהל פרויקט חפירות ושחזור בית כנסת ברמת הגולן, בשיטות ייחודיות מתקדמות, ושאני מוזמנת. חברתי אליי את יאיר, רוחלה ואשר, וכעבור שבוע יצאנו ממונוסון לרמת הגולן, מצוידים כנדרש ובליבנו ציפייה וסקרנות לגבי מה שנראה ואת מי שנפגוש, מנסים להשיג את הגשם שיסגור את עונת החפירות. דרך ארוכה, שיחה נעימה, נוף מגוון, אנחנו מצפינים במכוניתו של יאיר ומקבלים משוב שהגענו למקום הנכון. השילוט הזה מרגש, כל כך הרבה קראנו עליו. יאיר מסתובב ואנחנו שולפים מצלמות. הגענו, הופתענו לגלות בשום מקום את אתר החפירות. צפינו בו מלמעלה. עוד רגע יאיר יעז ונרד למטה עם המכוניות. אשר מכוון. גם נפגוש את ישו, אישיות מיוחדת במינה. נקסט! החורבה הזו באמת הייתה יוצאת דופן. זה היה גל אבנים ענק שעשה רושם שמאז שהמבנה נפל, אף אחד לא נגע בו. ואני חושב שכל הארכיאולוג שמכבד את עצמו היה מת לחפור את זה. ישו נלהב כשתיאר לנו את גל האבנים שמצא כמסעיר נטוש ללא גישה מסודרת אליו. כנראה זו גם הסיבה שבמשך 100 שנים לא הצליחו חוקרים להגיע לממצאים. רחבעם זאבי, גנדי, ביקר במקום. הוצגה לו תוכנית חפירה ושחזור. גנדי אישר העברת תקציב לחפירה. שבוע לאחר מכן נרצח. הושג תקציב ושרידים החלו להתגלות. לאחר 100 שנות מחקר לפחות, לא נמצא פה ולו פיסה קטנה של שמאששת את התיאוריה שהמקום הזה הוא בכלל בית כנסת. אז באדיקות סירבתי לקרוא לזה בית כנסת, כי אם אתה מחפש בית כנסת אתה נמצא אותו. ואז שבועיים אחר תחילת החפירה נמצא פיסת מנורה ראשונה, לאחר מכן עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ואז זה הופך בית כנסת, והסמלים האלה שבשימוש עד היום בהחלט עושים את זה. המיוחד בבית כנסת זה שהיכל ארון הקודש נשתמר כמעט בשלמותו, כי היה עשוי אבן. כרגע שוחזרה הבמה, המדרגות אליה. מאוחר יותר ישוחזרו העמודים המאותרים כמו בתמונה, כרגע הם בשימור. אנו מאוכזבים שלא ראינו אותם. אנחנו מודעים שבית כנסת זה שימש את היישוב היהודי הקבור באדמה. האם באמת בית כנסת זה הכי גדול, הכי עתיק, הכי חדש, כפי שכתוב?
זה לא הכי גדול, זה לא הכי עתיק, אבל הוא הכי מעניין. הוא הכי מעניין, ואני נוטה להאמין שזה בגלל הטכנולוגיות המיושמות בו, זה אומר סריקות דיגיטליות תלת-מימדיות במקום מודד קונבנציונלי. הסורק נותן לנו מידע מלא ומדויק ברזולוציה של 4 סנטימטר או 5 סנטימטר, אני לא זוכר, 5 מילימטר. ואני אראה לכם את הדוגמאות אחר כך, זה יוצא דופן. אנחנו שותלים גם שבבים אלקטרוניים, אז הצבע דינו להיעלם, שמש, גשם, אירוזיה רגילה וסתם צבע לא טוב. תיאורטית המידע ייעלם עם היעלמות המספר. אנחנו מנציחים את זה על ידי שתילת השבב, והמהירות של שליפת המידע היא הרבה יותר גבוהה. אז זה גם יעיל, גם נכון וגם יותר זול. הדבר הזה לא נעשה אף פעם. נניח שחוקר מגיע לפה ורוצה לדעת למה הנחנו את האבן הזו במקום הזה, כל מה שהוא צריך זה את ה-DVD או ה-CD עם המידע שלנו, עם הדאטאבייס, וקורא, הוא עובר על האבן, והאבן בעצם שולפת לו תעודת זהות של האבן הספציפית. זאת אומרת, הוא יכול לדעת בדיוק מה גרם לנו לשים את האבן במקום ששמנו אותה. ישו מתלהב מהגורן שהותאם על ידו למקום זה וגרם לעבודה להיות אפשרית כאן. בשלט הוא יכול לשחק. אין ספק שעבודתו מרשימה אותנו. הגורן, אידט פרוב כזה. יש לו מסילה. אין, אני הראשון שמשתמש בו. אנחנו הראשונים שמשתמשים באגורן לחפירה ארכיאולוגית. מאחר והמסה האדירה פה של האבנים, שאמורה להיות משונעת פעמיים. בשלב החפירה, זאת אומרת, פירוק המפולת, וכמובן, התפיסה היא להחזיר את המבנה ליהודו המקורי, לשימוש חוזר. זה אומר, החזרת האבנים לאחר הפינוי והחפירה לבניית בית הכנסת. אנחנו מסיירים עם ישו באתר, פעורי פה, שותים בצמא כל מילה ונדבקים בהתלהבות שלו. מה אתה מחפש? מטבעות, חרסים, זכוכית, מה שיוצא. התעניינתי, מה הופך את האתר לחפירה בקנה מידה עולמי? או, וואו, איזה התיימרות, מה הופך את זה בקנה מידה עולמי למיוחד? אנחנו פעם ראשונה בהיסטוריה של הארכיאולוגיה משתמשים בכל הטכנולוגיות האלה. בשילוב של כל הטכנולוגיות האלה. של סריקות, שבבים ואגורן. נשאלתי איך זה כופר כמוני חופר בכזו התלהבות בית כנסת. זו באמת לא השאלה, כי גם אם זה היה בית זונות רומי, הייתי חופר אותה באותו התלהבות. את הקטע של להיות מחובר אל הארכיאולוגיה ואל העבר, ולשכוח מהבלי היומיום והבלגנים העכשוויים, זה מקסים. זאת אומרת, אין לי... אני לא יודע אם הייתי... אם הייתי צריך להתחיל את הכל מחדש, הייתי עושה את זה בדיוק אותו דבר. אנחנו גאים שיש התעניינות בעולם ללמוד וליישם טכנולוגיות אלה. גאווה ישראלית שתפה אותנו. כמדי שנה מוזמנים כל ילדי היישוב ללונה פארק ועד לוידה מיוחדים במיוחדים.